בדרום המשיכו גם היום להילחם בלהבות, תוצאה של טרור העפיפונים. האם מה שמוגדר כטרור פרימיטיבי שהחל באופן בלתי מתוכנן, הוא רק עוד ביטוי לסוג מסוים של ג'יהאד שהוא פחות מדובר? דוקטור יחיאל שבי, שלום, לילה טוב לך. לילה מבורך. מזרחן, מרצה במחלקה למדעי המדינה באוניברסיטת בר אילן, מומחה לנושא הסכסוך הישראלי-פלסטיני. ג'יהאד כלכלי, אלמל שמו? זה ג'יהאד אלמל? ג'יהאד בלמל. כן. יש את הג'יהאד בסף, שזה הג'יהאד בחרב, שכולנו מכירים אותו, כל הפיגועים למיניהם, הפצצות, ירי רקטות, ויש את הג'יהאד הכלכלי, שהוא נועד לפגוע, מה שנקרא, בנו מבחינה כלכלית, שריפת שדות, היכולת לבוא ולעשות כל מיני פיגועים כאלה ואחרים, גנבות רכוש, גנבות של מכוניות, זה נושא אחד. איך זה בא לידי ביטוי בתורת הג'יהאד, סליחה על ההגדרה? מאיפה זה מגיע, מאיפה זה מתחיל? אז בתקופה של הנביא מוחמד, איפשהו בשנת 625, הייתה לו מלחמה עם שני שבטים יהודים. שבט אחד שנקרא בנו נדיר, היה שבט חזק מאוד במדינה, שבט השולט, ועם אחר, יהודים גם, שגרו במקום אחר, שנקרא חייבר. חייבר, חייבר יהיה יהוד, ג'ש מוחמד סייעוד, הצבא של מוחמד עוד יחזור, שם הוא התיר דבר שהיה רעידת אדמה באותו זמן בחיג'אז, שזה היה קריטת עצי התמר. הם קרטו מטעים שלמים של התמרים שעליהם חיו כל יושבי המדבר. זה היה חוק לא כתוב שאסור לפגוע בתמרים גם אם יש מלחמה הכי קשה. אנחנו מכירים את זה, אם אנחנו צרים על עיר, התורה מצווה אותנו לא לפגוע בעצים, בעצי המאכל. למה? כי האדם עץ השדה. שמה מוחמד הבין שאם הוא רוצה להרתיע ולגרום לזה שהבן אדם גם יפחד ממנו, אבל גם יפגע בו מכה אנושה מבחינה כלכלית, אז זה הדבר, לבוא ולפגוע מבחינה כלכלית באותם אויבים. אנחנו רואים כמה מדינת ישראל היום מוציאה כסף על לחימה בדברים פרימיטיביים, כמו רקטות קסם, כמו עפיפונים כאלה. כלומר, מכאן בעצם אתה אומר, בעצם כל המוסר, הצו המוסרי, נניח, כן, הצו המוסרי במרכאות כפולות ומכופלות, שמקבלים אותם מפריחי עפיפונים, מחבלים מפריחי עפיפונים שמציתים שם את השדות בעוטף עזה. בוודאי, זה לא דבר של פשוט וסתם דבר שהם עכשיו מחליטים לפגוע בנו. הם הופכים להיות לוחמי קודש, הם יקבלו את השכר שלהם. יש סורה, פרשה שנקראת פרשת אל-חשר, פרשת ההגליה. שם הגלו המוסלמים את בנו נדיר ממדינה, הם היו שליטי מדינה, הגלו אותם משם, ואומר להם הנביא, תקשיבו, גם לכל אותם עניים שלא היה להם שום דבר, והם יקבלו את הרכוש שלהם, יקבלו את החלק שלהם, זה יהיה השכר שלהם בעולם הזה, ויהיה להם שכר גם לעולם הבא. אותם פלסטינים שיושבים ומפגינים שם ברצועה ובאים לצעדות השיבה, כן. הם אומרים, אנחנו רוצים לקבל את החלק שלנו בעולם הזה, פה, בישראל, בתל אביב, ביפו, ברמלה, בלוד, לשם אנחנו חותרים. אתה יודע, אני טועה קצת איך כל מה שאתה אומר מתיישב, נניח, עם תקופת גל ההצתות שהייתה בצפון, ואז שמענו, נדמה לי שבעיקר את חברי הכנסת הערבים אומרים, אין שום סיכוי שזה ערבים שביצעו את ההצתות האלה, אנחנו לא נשרוף את אדמתנו. אז הם שורפים את אדמתם, צריך לזכור, אנחנו מדברים על פלסטינים שאומרים אנחנו ילידי המקום, כן. רוב רובם הם מהגרים, שמות המשפחה שלהם מעידים על זה, משפחת עג'מי, זה הערבים של פרס, ימני, הגיעו מתימן, כן. מוגרבי, דלאל מוגרבי, המחבלת, האבות שלה הגרו לפה ממרוקו, מאלג'יריה, מסרי, המיליונר המצרי שיושב בשכם, צריך לדעת, החיבור שלהם למקום הזה הוא לא חיבור אמיתי, הוא חיבור תודעתי, יש שם רצון לבוא ולשפר את איכות החיים שלהם, ואנחנו צריכים לחזק את חיינו בכיסופים, באזור עוטף עזה. אנחנו רוצים לחזק, אבל בינתיים אנחנו רוצים להראות גם לצופים שלנו, ברקע לשיחה שלנו, באמת דברים שאנחנו מפרסמים היום, תוצאות סקר שנערך לבקשת חדשות 20, כיצד היית מעריך את טיפול הממשלה בטרור עפיפוני התבערה מעזה, וזו תמונת המצב, כפי שהיא עולה מהסקר הזה. אני מודה לך מאוד, דוקטור יחיאל שבי, תודה רבה לך. תודה רבה לכם, ושהממשלה שלנו תהיה נחושה ממש להבין את השורשים של הדבר הזה ולהילחם בו בכל הכוח. נקווה. תודה לך. לילה טוב. לילה מבורך.